אתה מבלבל את המוח? תגיד, מה אתה מבלבל? אתם פגעתם בביטחון המדינה. אל תשווה אותי לגלעד שרון. מי שעשה את ההתנתקות זה הליכוד ונתניהו, שיכל למנוע את זה ולא מנע את זה. אני לא זזתי מילימטר מהערכים של הימין, אני לא החזרתי שטחים, אני לא הקפאתי בנייה, אני לא שחררתי מחבלים עם דם על הידיים, אני לא זזתי מילימטר מהערכים שלי. במשרד הפנים לא הייתה מדיניות ימין כזאת כבר הרבה מאוד שנים, גם בכל מה שנוגע להגירה לא חוקית. אני הייתי הסמן הימני של הממשלה הזאת, יישמתי מדיניות ימין יותר מכל שרי הליכוד, ואם מדברים על דברים על אנשי שמאל שמכניסים לממשלה, אז בואו נדבר רגע על נתניהו. נתניהו הבטיח לא להכניס חלקים מארץ ישראל, הוא החזיר את חברון והצביע בעד ההתנתקות, הוא הבטיח להקים ממשלת ימין, ואחר כך הוא נתן לציפי לבני תיק המשפטים, הוא הבטיח ממשלת ימין, הוא זרק את סמוטריץ' ובן גביר של היום, זה היה אורי אריאל ובן ארי, והכניס את אהוד ברק לממשלה. אז עשה לי טובה, האלטרנטיבה היחידה, וזה מה שאני אומרת, זה לשבת ביחד, זה לקחת את הימין, להוסיף מפלגה מהשמאל מרכז, ולשבת ביחד, אתם תפסיקו, אני יודע שתנסי, אבל הוא יגיד לך לא. עם החרמות האלה, הרי גם בני גנץ, וגם גדעון סער, יודעים יפה מאוד בתוך תוכם, שהם יקימו ממשלה, עם נתניהו, כי אין ברירה אחרת, אין מה לעשות, תסתכלו על הנתונים, רק איך אתה כעסת על בצלאל, חבורת מגלומנים כפויי טובה, פוסלים אנשים על סמך דתם, גם אם מושיטים יד ומתנערים מטרור, בושה לציונות הדתית, הכעס של ינון מעגל על בצלאל סמוטריץ'.